وتعالجت وتبعم לגבי השבושים מצווה גדולה להירתם לעניין אותם בישיבות, ישיבה זו, ישיבה אחרת, כי זה חסד גדול אם בן אדם לומד תורה. זה לא חסד גוף, זה חסד נשמה. צריך גם חסד כזה, גם חסד כזה. אדם צריך גם הכרת טובה. כמו שהוא לומד בישיבה והוא מאושר, אז הוא גם יעשה חסד לאחרים שילמדו בישיבה ויהיו מאושרים. כמובן זה לא חובה, זה מצווה. חובה, אם אדם לא עושה, יש לו עונש. מצווה, אם אדם עושה, יש לו שכר, אם הוא לא עושה, אין לו עונש. אם אדם לומד תורה יומם ולילה, שילמד. אם אדם לא לומד יומם ולילה, ראוי לעשות מה שנקרא בישיבות החרדיות, מעשר זמן. נגיד הוא לומד תורה 10 שעות ביום, שעה אחת הוא ייתן למצווה הזאת. אני לא יודע אם זה 10% מלבר או מלגב, כן. שנשאר לו 9, נשאר לו 10, לא משנה. אם הוא לומד 6 שעות ביום, טוב, פה לומדים יותר. ייתן למצווה. מצווה, אמנם יש מצווה שאפשר לעשות על ידי אחרים. מצווה שאפשר לעשות על ידי אחרים, אינה דוחה לימוד תורה. אבל לפעמים יש מצווה שצריך הרבה עושים, כגון צבא. אני לא יכול לומר שזה יכול לעשות על ידי אחרים, יבוא, ילך חייל אחד גיבור, זה לא שייך. ולכן ראוי לכל אחד להקדיש שעה ביום, או חצי שעה וחצי, או חצי שעה, לא משנה, למצווה הגדולה הזאת. אני גם מבין שזה לא כל השנה, זה תקופה מסוימת. ומעניין לעניין, באותו עניין, מפלגת נועם, מצווה גדולה, נעזור למפלגת נועם. מצווה אבל לא חובה. במיוחד שכידוע לפני כל הבחירות הישיבה אינה עוסקת בפוליטיקה. אנחנו לא נגד פוליטיקה, אנחנו בעד פוליטיקה, אבל זה עניין אישי של כל אחד. מה שעולה מתשובת החתם סופר שמובד בפתרי תשובה, שלקראת הבחירות כל אחד הוא כמו דיין קטן, כי הוא מכריע בדברים עם השפעה עצומה, השלכות בכל עם ישראל. אז יש 2 מיליון דיינים קטנים, לא יודע כמה, וכידוע דיין הוא צריך לומר מה שהוא חושב. הוא לא יכול לומר, הדיין הגדול הזה אמר ככה, אני מבטל דעתי. אם אתה מבטל דעתך, אתה מיותר, לך הביתה. לכן בדיני ממונות, נפשות, מתחילים מן הקטן. כי כשהגדול ידבר, אולי הקטן לא יעיז לדבר. בדיני ממונות מתחיל, לא משנה. ויכול להיות טעות, יכול להיות, אבל כסף זה לא כמו נפשות. ולכן, כל אחד חייב להצביע מה הוא חושב. אני אומר מה דעתי, חייב לומר דעתי, אבל כל אחד יכריע איפה הוא רוצה. אגב, סוגריים, אני יודע בעד מי לא להצביע.
זה מרחב עצום. אבל למי, עדמי, עצמי, זה נושא יותר קשה. וכל אחד מחליט, בעד איזו, אם הוא רוצה להצביע נועם או לא, הוא גם יכול להחליט אם הוא רוצה לפעול למען נועם או לא. אבל זה נוגע לנושא הראשון. שאם הוא עוסק בשבושים, אז הוא לא יכול לעסוק בנועם. אלא אם כן יש לו מעשר זמן גדול. הוא לומד 20 שעות, אז יש לו שעה לזה, שעה לזה. המצווה הזאת קודמת, כפי שהסברנו, שאני אירך קודמים. אבל כל זה על חשבון לימוד תורה. אבל אם זה לא על חשבון לימוד תורה, אדם יודע מתי הוא לומד, מתי הוא לא לומד, ודאי מצווה גדולה. ומכאן לעניינים נצחיים. כי מה שאמרנו זה לא נצחי. כי שבושים זה לא נצחי. כי לעתיד, לבוא כל עם ישראל רק ילמד תורה. כבואר ברמב״ם, סוף הלכות מלאכים. וגם נועם זה לא נצחי, כי יבוא משיח, לא צריך מפלגות. אבל פורים זה נצחי. אפילו כשיבוא משיח יש פורים. טוב, אז יש פה רשימה של שאלות של אברך אחד שמצאו חן בעיניי. כמה משלוחי מנות יש להביא? שתי מנות לאדם אחד. משלוח מנות, איש ורעהו. למי אפשר לתת? לכל אחד. איש ואישה צריכים להביא בנפרד. ישלחו ארבע מנות. שתיים מאיש לאיש, שתיים מאישה לאישה. כמה לתת לאביונים? כמה לתת מתנות לאביונים? לכמה לתת מתנות לאביונים? שני אביונים. כמה לתת? לאשכנזים פרוטה. לספרדים שיעור סעודה. שזה כרבע כיכר לחם, 170 סמ"ק. כמה זה עולה רבע כיכר לחם? כמה שקלים. אבל יש, כתב רבינו הגדול הרמב״ם, בהלכות מגילה בית י"ז, מוטב לאדם להרבות במתנות אביונים מלהרבות בסעודתו ובשלוח מנות לרעיו, שאין שם, שם זה ביטוי אצל הרמב״ם, נפוץ הכוונה אצל הקדוש ברוך הוא, זה מתורגם מערבית שאני יודע איך זה בערבית, שאין שם שמחה גדולה ומפוארה אלא לשמח לב עניים ויתומים ואלמנות וגרים, שהמשמח לב המללים האלו דומה לשכינה, שנאמר לחיות רוח שפלים ולחיות רוח נתקלים. למי לתת מתנות לביונים? לביונים, כלומר עניים מרודים. הגדר של אני זה מי שחסר לו החיוני. מה זה חיוני? תפוז זה חיוני. גלידה זה לא חיוני. מכונת כביסה זה חיוני. אבל פעם לא היו מכונות כביסה. עכשיו אנחנו לא פעם. מייבש כביסה זה לא חיוני. קיריים זה חיוני. מיקרוגל זה לא חיוני. כסף אוטובוס, לא ללכת ברגל, זה חיוני. רכב,
זה לא חיוני. דודה שלי למדה באוניברסיטה, הייתה מאוד ענייה, כדי לחסוך אוטובוס הלכה ברגל, לא ידע ששפשוף הנעליים זה עולה יותר מהאוטובוס. האם עדיף לתת אוכל מוכן? כן, אם בטוחים שאני באמת מעוניין במזון הזה, כי עם כסף הוא יכול לקנות כל דבר. אולי הוא רוצה לקנות אוכל אחר, ואתה נותן לו דווקא האוכל הזה. בעל ואישה צריכים לתת בנפרד? לא. אפשר סכום כפול. כמה שותים יין בפורים? יותר מהרגלו. שולחן ארוך, האם תפריש סדי, היי, בית, הגה, ביור הלכה, דיבור המתחיל, עד לא ידע בשם חי אדם. מה זה הרגלו? אם תמיד אתה שותה כל יום כוס יין, שתי כוסות. אם אתה שותה כל שבוע כוס אחד, שתי כוסות. אם אתה לא שותה יין בכלל כמוני, חצי כוס. שאלה, דווקא יין מחלוקת. רש"י אומר, חייב הנש לבזו מפוריה ביין. יש אומרים אפשר כל משקה. לכן, יין. האם מותר להתפלל שתוי? קצת שתוי אם עובר הזמן או לא יהיה מניין. זה היתר בדוחק. שתוי זה לא שיקור. שיקור הוא לגמרי מניין. שתוי הוא קצת טיפי. האם יש ללמוד תורה בפורים? בוודאי. וגית בו יומם ולילה. במיוחד שבפורים קיבלנו את התורה מחדש ונעשה ונשמע. עיין שבת פחת, זה חג מתן תורה. האם אישה יכולה לקרוא מגילה לנשים? לא, מכמה סיבות. עיין משנה ברורה, שער הציון ועוד. אבל יכולה לקרוא לעצמה או לחברה. זה שאלה של מה שנקרא פמיני מקף סטיות. פמיני סטיות. היא חושבת שהיא שווה יותר אם היא קוראת מגילת אסתר. אבל אסתר לא קרא מגילת אסתר. איך אתה יודע? לא היה צריך לקרוא. כן, הוא אחרי הנעשר לקרוא מגילת אסתר. ולא מצאנו שאסתר קרא את המגילה לנשים. מי חייב מרצית השקל? זה לא מחצית השקל, אלא זכר למחצית השקל. יש אומרים, מי שאומר מחצית השקל מסתבך, כי צריך לשמור את זה לבנה בית המקדש. יש אומרים לא, כי כוונתו מחצית זכר. יש אומרים, מעל גיל 20, יש נותנים גם עבור ילדים ואפילו עוברים. וכל המרבה, הרי זה משובח. כמה יש לתת, לפחות? אשכנזים יש נוהגים חצי שקל, חצי המטבע הנהוג במדינה, חצי רובל, חצי דולר, ויש אומרים שלוש מחציות, בגלל שהיו שלושה על זה. ספרדים 10 גרם כסף. אגב, הפוסקים הספרדים הקדומים זה לא מוזכר, אלא בדורות האחרונים הספרדים קיבלו. 10 גרם כסף, כלומר, השנה 24 שקל. המחיר של הכסף פחות או יותר יציב. למשל, פדיון הבן, 5 שקלים. אם חצי שקל זה 24 שקל שלנו, פדיון הבן זה פי 10, 240 שקלים. למי יש לתת? לעניים או לתורה? האם אפשר לתת מכספי מעשר או מתנות לאביונים? האם אפשר לתת מכספי מעשר מחצית השקל או מתנות לאביונים או משלוח מנות? לא. זה לא נקרא שהוא נתן, לא נתן כלום. אך מותר להוסיף ממעשר כספים על המינימום. למשל, אשכנזי צריך לתת מעשר מתנות לאביונים פרוטה, שזה 5 אגורות, אז הוא יכול לתת עוד 5 אגורות ממעשר כספים.
זה כמובן אשכנזי קמצן. מעוברת ומניקה חייבות בצום, תשובה, היא מרגישות טוב. יולדות, פטורות שבוע ושומרים 30 יום. חולה, פטור. אחות בית חולים, פטורה, אם זה פוגע במילוי תפקידה. וכן רופא, וכן חייל. הפטור מצום. יכול לאכול ממתקים, תשובה לא טוב. לא. הטס במטוס. מתי מתחיל ומתי נגמר הצום? כי מי שנוסע מפה, הצום הרי מתחיל לעלות השחר. נגמר בצאת הכוכבים. אם הוא נוסע מפה לאמריקה, בעלות השחר, הוא מגיע שם בצהריים, משהו כזה. אז הצום, במקום להיות 12 שעות, יאו, מתקטן. אבל אם נוסע מפה לסין, יאו, מתארך. מסקנה, אל תיסע לסין. על כל פנים, הצום נגמר כל מקום לפי מקומו. אבל כשאני אגיע לאמריקה זה יהיה כבר יוצא את הכל לפני שעתיים. לא. המקום שאתה במטוס למטה השעה. ואיך אני יכול לדעת? אין לוחות איזה לדעת. נו באמת. אנחנו לא לומדים את זה בכיתה ו'. אם אתה יודע שההפרש הוא 5 שעות, כל הנסיעה, אז כל... אז זה תיסע 10 שעות, 5 שעות, אז כל שעה אתה מוסיף חצי שעה, נו באמת. יש ביום צום מותר להתרחץ ולצרצר שיניים. יש מחבירים, אך מותר. לשמוע מוזיקה, לא. זה יום תשובה ולא יום תענוגים. מותר לאכול בסוף הצום לפני קריאת המגילה. פירות, שתייה. ולחם כביצה. כלומר, 54 סמ"ק. יכול להיות בעיה עם נשים ששומעות מגילה ב9 בלילה. מה, אז אם שורת הצום ב9 בלילה? לא. מה קובע לגבי פרוז שעובר לעיר מוקפת? או להפך? תשובה, דין מסובך. עם פרטים רבים. יעיין בספר הלכה. יש טבלאות טובות בספר, שכחתי את השם, של הרב הררי. מה? הררי קודש. מקראי קודש. הרב הררי מקראי קודש. באופן כללי מה שקובע הוא איפה נמצא בעלות השחר. בי"ד ביישוב פרוז, בט"ו בירושלים. גם כשיש פורים במשולש. כלומר, מי שנמצא בי"ד בבוקר בתל אביב, בשעות השחר, הוא חייב בתל אביב. מי שנמצא בשבת, כי זה הפורים, בירושלים בעלות השחר, הוא חייב בירושלים. אז יכול להיות מצב שאדם נמצא יום שישי בתל אביב, נוסע לקראת שבת לירושלים, נמצא לא צריך לירושלים, הוא חייב פורים יומיים, הוא הפוך. אדם נמצא בירושלים, נמצא בירושלים בי"ד, ובתל אביב בתל אביב. טוב, השנה זה פחות, כי זה פורים משולש. אומרים שהיה פרופסור אחד כזה שמאלני שלא אוהב פורים. הרגו גויים, ולכן בכוונה הוא היה בי"ד
בירושלים ובתתווה בתל אביב. אבל זה שקר בלשון הרע, זה לא נכון. הוא עשה רגיל. אבל אוהבים לדבר. האם אדם השומע ממכשיר שמיעה יכול להיות בעל קריאה על המגילה? תשובה, כן, אם שומע גם בלי המכשיר. על אף שזה חלש. הוא שומע בלי מכשיר. המכשיר עוזר, אבל הוא שומע. אבל אם לא, הוא לא שומע. הוא שומע דרך מכשיר. שומע דרך מכשיר אין השמיע. מה הדין שתל כוך ליער. זה שתל שמכניסים בפנים וחלק בחוץ. מחלוק. יש אומרים שדינו כנל. יש אומרים שהוא חלק מן האדם ומותר. לכן, ימנע. מה יעשה אדם שאיבד ריכוז בזמן קריאת המגילה וחשב על דברים אחרים? האם יצא ידי חובה? מי למשל? כל הישיבה הזאת וישיבות אחרות. לא, ישיבות אחרות. כן? זה קורה לכל אחד. כיוון ששמע, יצא. אם לא שמע בגלל רעש, הקאת המן וכדומה, יצא? לא. ישלים מתוך מגילה שלו. גם אם המגילה לא קשרה. צריך לקרוא מקשרה. הרוב, אבל פה ושם, קראה בעל פה, זה בסדר. יוצאים ידי חובה ברמקול? לא. ואם יושב כה קרוב, שאף לא רמקול היה שומע, מחלוקת. כלומר, הוא קרוב, הוא יכול לשמוע גם אם לא היה רמקול. אבל עכשיו יש רמקול, אז יוצא שהוא לא שומע את בעל הקריאה. כמובן, אותה שאלה לגבי מנייני רחוב, רחוב גדול, מפוזרים. לא יוצאים ידי חובת רמקול. גם חופה וקידושין. לא יוצאים ידי מיקרופון. אני לא משתמש במיקרופון, שם בצד. טוב, יש אנשים עם קול חלש, מה נעשה? אף על פי שיום אחד, הייתי בבית הכנסת הגדול בטהרן, בשבת, והיה רמקול. שאלתי את הרב, הוא אמר, זה היתר של רב יוסף, עם בטריות, משום פיקוח נפש. אם לא יבואו לבית הכנסת, יתבוללו. זה הדבר היחיד שמחזיק אותם ביהדות. או, ודאי, הוא צודק. ראיתי שם אנשים חלק עם נעליים, חלק בלי נעליים. כי צריך כמו לפני מלך. לפני הלדני, חומני, הלדני. צריך בלי נעליים. אבל ראיתי חלק עם חלק בלי, אז הלכתי כמובן עם נעליים. אחד ניגש אליי ואומר לי, זה עבירה גדולה שאתה מתפלל עם נעליים. ובכיס יש לו עט. נכון. יש יהודים מוזרים. עד כאן. מה שעניתי ממה ששאל אותו אברך, וגם הוספתי משלי עד שהתעייפתי. יש שאלות על פורים? פורים. שחיינו לא. שחיינו רק פעם אחת. כמו חנוכה. בירך את הכנסת בבית. עכשיו יש מחלוקת מה אישה צריך לברך. לקרוא או לשמוע. לכן עדיף שאישה תברך. אבל לא שאישה תברך לכולם. מה זה פה, פמיני? סטיות? אלא כל אחד תברך בשקט. טוב, עוד שאלה? כן, ודאי, שריינו ודאי, בשקט. אגב, תחת החופה לא מברכים שריינו. למה לא מברכים שחיינו על החתונה? כושי הידוע הם הרבה תירוצים. אבל אפשר לברך על תלית חדש, או
כיפה חדשה. לא, קריאה לברכה האחרונה אין, גם מי שקורא לבד בבית אין. נזכרתי משהו. אדם הוא בבידוד, צריך לקרוא לבד. מתוך מגילה, שירה. אבל לא יודע לקרוא, לא סרטה מהמקרא. אבל צריך לקרוא נכון, בלי טעויות, עם סוף פסוק. אז איך הוא ידע? חבר יתקן אותו, או רעיון מבריק. יקשיב בזום או במשהו כזה, קריאת המגילה בשקט, ובאותו הזמן הוא יגיד, זה המצאה שלי, אני הרבה פעמים בא לחתונות, והנשים שם עושות קונצרט. שרות, לא יודע מה הם שרות, שרות מסביב לכלה. אסור לשמוע כל אישה, אבל קל וחומר שאסור להתפלל כששומעים כל אישה. אז אפשר להקליט על הפלאפון 18, לשים שתי אוזניות, לשים בקולי קולות, ואז מה שהוא אומר, אני אומר, אומרים בשקט, המצאה. כמובן יש עוד פתרון, זה לבקש מהבנות לא לשיר בזמן התפילה. לא לשיר בכלל, זה ברכה לבטלה, הן חייבות לשיר. זה לפחות מצווה שירג וליעבור. כן, יש עוד שאלות? לא. סיימנו כל השאלות. אז בינתיים פורים שמח.